לכולם. איריס חזרה למילוי. מה התחלת להגיד? ש? שבוע הבא יש לי יום נישואים. כן. ביקשתי מרחלי להתפרע היום, חבר'ה. להתפרע. אתם מבינות? זה לא נקרא להתפרע. היא חזרה למילוי, וזה לא להתפרע, היא רוצה להתפרע. אוקיי, אז אנחנו נראה לכם מה התוצאות. אז אנחנו נתחיל לשייף, ואנחנו נראה לאן אנחנו נגיע היום. כדאי לחכות. איך הם תמכו דרך אגב? מה זה? איזה אורך חבל על הזמן. מה, את אמרת שקצרת לי? קיצרתי לך, אבל עדיין הן מאוד מאוד ארוכות. לא, הן ארכו יפה, לא? כן, הן ארכו מאוד מאוד יפה. ביקשתי מענת שתישאר, כי איריס תמיד באה בחמש אחרי עבודה, וענת כבר לא פה, ואמרתי לה, זהו, אין מצב, אני מזמן לא צילמתי את איריס, ובא לי לעשות לה משהו מופרע, כי יש על מי, יש על מי, איריס לקצר אותם? איזה בסה. איזה באסה. רק באישור שאת עושה, שזה כמו אישור כזה. וואי, טוב, יאללה. זה מה שיש לי ביד, את מתה, תראי איזה צבע. חבר'ה, לא תאמינו מה קורה פה. תראי. וואו. תראי. וואו. תראי. יו, מה אנחנו עושים? תראי איזה צבע. שקט. חכי. וואו, וואו. חבר'ה, שימו לב. זה עוד לא הסוף, חבר'ה. רגע, רגע. מצאתי עוד ירוק. תראי, לפעמים אני שוכחת שאני יכולה לקחת לי מכאן. יא, זה זהב, זה קצת שונה מהזהב ההוא. את לא מתה? מה זה גם יפה? לא, גם יפה. זה הרבה יותר יפה מזה. לא, זה... זה יותר בהיר. תקשיבי, אני נשבעת לך שהעיניים שלי מסתנוורות מזה. לא, נכון. לא, לא, אני לא רוצה אותו. כן, זה יותר מבריק. את רואה? את רואה, איריס? חכי. לא, עדיין לא מספיק. כל מה שעל השולחן עדיין לא מספיק. יואו, את מתעלפת. תראי, תסתכלי, אין לנו ורוד כזה. תראי. וואו. את האמת. לא, מדהים. זה פוקסיה, בטח. וואי, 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 זהו. מסודרות. אין איזה שחור מבריק? לא, זה לא נראה. השחור לצערי, ברגע שאני עושה את זה באקווריום, קניתי פעם שחור, קייתי מבריקים, שמתי את זה באקווריום, אל תשאלי, זה בלגן. עשיתי ללקוחה על כל הציפורניים, שמתי את הקריל, שייפתי הכל, אני באה לשים טוב, כי אתה יודעת שהכל יצא החוצה, מת. הסתכלתי ככה, יחד איתה, הלכתי למות. כל העבודה שעבדתי, בשביל זה קניתי אותו, אמרתי, וואו, זה יהיה לי מהמם, אין, לא יצא לי שום דבר מזה. עכשיו, העניין, יש לנו עכשיו בעיה. אין לנו שום בעיה. לא, איפה תשימי לי את היד? אין לי מקום. אה, רגע, טורקיז. אל תגיד, נעשה ככה. זה אני מעדיפה. אנחנו עושים מקריבות את עצמנו למען המטרה. אין לנו שום בעיה. אנחנו נגישות. יאללה. כולם ללמוד. פתיחות. רגע, אבל את חושבת שזה בסדר, איריס? ברור. כמובן, כמובן שזה לא כולל את הקישוטים. ברור. למעלה. זה רק התחתית. כן, זה ההתחלה. זה ההתחלה. טוב. יו, אני מתה, אני מתה. יש לי את השחור, הדרמטי שבא. משהו דרמטי. שחור. דרמטי. דרמטי. תביא שחור ופוקסיה, זה מהמם. שיהיה. נכון? סבבה. תצטרכי לשים לי את זה קצת באוויר. בוא נשים את זה פה. נשים באוויר. מה שתגידי. נעשה את זה פה. מה, את השחור פה לא באמצע? לא רצית באמצע? לא. זה, לא, זה בסדר. הקביצה והאמה זה, זה גם אמצע. ענת, מה את עושה? אפשר לדעת? מראה להם מה את עושה. אבל ככה מרים, בואי לידי תראי להם. חלי, את לא מבינה. איריס, תראי. שהיא גם העברות השחור, הבנת? שלא תחסי שהוא גם שחור. זהו, אני אעשה ציפורים אחרי, הבנת? תראי, זה יפה. חייבים שאני, בא לי שירו שחור. אני בקריזה של שחור היום. יו, אז לא יראו. תראי, שחור זה לא צבעוני מספיק. לא, שחור עם השילוב הזה. בסדר, אני אעשה עוד אחד עם שחור. תראי, זה יפה, זה ככה. תראי. כאילו, זה השחור נותן את האפקט הזה. נו, אבל הוא עדיין, זה שאת... רואים שחור? לא יורד. לא חשוב, לא בציפורן הזאת. תראי, הרווחתי לך שני נצנצים. נכון, עכשיו ליד זה, אני אעשה את הפונקציה הזו שיראו את זה יותר.
איזה יפה זה. כן, איריס נהנה אחת. זה נותן לנו ממש חיים, חיים חבר'ה. את ראית את, את מה שאמרתי לך לגבי בונה ציפורניים בשם מתן? שהוא כתב לי שיש לו, כן, שיש לו לקוחה בשם שרית, שהיא גם כמו איריס. נכון, שלחת לי. איך הוא נהנה בטוי. איריס, אני מתעלפת. אז לא תפית את זה. אני מתה, תראי זה. רגע, רגע, תשים שך אחר. לא. למה? כי זה מקלקל, איריס. סגול, לשבור למטה. לא. איך אכפת לך? אני לא חושבת. למה רק הכל ורוד, אימאלה, לא חבל? כי לא את רוצה שנכניס פה צבע כן, אחר? כן, כן, למה לבזבז ציפורן? אבל חבל, שיראו רק את הבא. חבל. כאן? כן. הבנת, נת? כן. לא מבזבזים ציפורן. שמים עליה את כל הצבעים. אין, אין על איריס. יש לנו רק 10, חבר'ה. אין על איריס. הרסת אותי עם הראש, נת, רק שתדעי לך. אוקיי. נו, בבקשה. זה שניים, עכשיו ירוק. כן, צריך גם לקחת מפה, אל תשכחי. לא, אני לא שוכרת. שאת צריכה לשלב כמה ירוקים, כאילו... ברור. כאילו את זה אפשר גם, ואת זה... בטח, חכי רגע, קודם כל ניקח את זה, זה מאוד יפה. אפשר גם את זה. רגע, יואו, תראי כמו יעלומים. בבקשה. איריס, את כאילו בטוחה שבחיים את לא תעשי פרנץ' לבן? אני בטוחה שהם רוצות... גם אם יבוא איזה שעיד, אני אגיד לי, לא יודעת מה, יציע לי, אין מצב. כאילו, אני בטוחה שהם רוצות לשמוע את המשפט שלך. גם לא בקבר. אין, גם בקבר אין, לא. אין, לא יקום ולא יהיה. לא יהיה בחיים... לא יקום ולא יהיה. לא יהיה בחיים פרנץ' לבן. לא, עכשיו תשתיכי את הצבעוני הזה, חבל. רגע, איזה צבעוני? זה. נו, עשיתי אותו. לא עשית אותו. אה, את זה, את זה, התכוונתי את זה. אה, זה טורקיז. חכי רגע, את רוצה גם שחור. ברור. בסדר, אנחנו בינתיים עשינו רק שלוש. כן. אל תדאג, יש לנו עוד שבע. חוץ מזה, זה יכול להיות גם שונה, ברור. יש לנו עוד שבע. כמו תכשיטים, תסתכלי. אדום, צריך. רואה? עכשיו, איזה צבע את אומרת פה? בוא נעשה כתום. לא, אולי אדום. בטוחה? כתום נראה לי יותר יפה, כי זה קצת קרוב אליו. כתום בעיר, פחות יפה. אז מה? אולי תוותרי על הכתום. לא רוצה אותו? אולי נעשה את השחור. נו. שחור עם כסף, רגע. יאללה. אל תשכחי את הלבן הזה שאת רצית. רגע. את רוצה שאני אעשה את הכל בציפורן אחת? הייתה לי ציפורן עם אורך מפה עד לצד השני שז'בוטינסקי, כן? גם מעולה. כי את רצית גם את הלבן, אולי נושאים את כזה מישמש. מישמש? מישמש? הכל פה זה מישמש. אני לא רואה משהו אחר חוץ ממישמש פה. לא, תזרקי עכשיו טיפה לבן. מה את אומרת? כן, איריס, אין בעיה. אנחנו נזרוק גם לבן, תראו איזה לבן יפה. כן. זה שחור, זה אחי. זה מדהים, זה לקלות, בהחלט זה מתאים. אני מתעלפת, אני עושה לך עוד ציפורן כזאת בשחור. תראי את הלבן. כן, אבל אנחנו לא נעשה לבן, אנחנו לא נבזבז. יו, תראי איזה יפה זה עם הלבן. את רואה, ומה אני אמרתי? לגמרי את צודקת, חכי רגע לפה. עכשיו, איזה צבע את אומר? לא, טורקיז לא עשינו. עם זהב? טורקיז וזהב. תשמעי, אפשר גם זהב ואדום, אבל טורקיז וזהב זה נראה לי לך יותר, הדבר הזה עם זה. מישמש. כן, יפה. בסדר גמור. נכון? טורקיז, מה את אומרת, לא נוסיף לזה גם קצת אדום? בטח, בשמחה רבה, מה שאתה אומר? את זה עוד לא פתחת, גם אל תשכחי. יש פה אחד מסכן סגור. איריס, את באת מה זה עם אנרגיות היום? שחבל על הזמן. רגע, מה אמרנו? את זה, את הצבעוני? כן. הוא מתאים גם עם זה, עם הצבעוני הזה. את רואה? נעשה... תראי, זה... לא, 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 חכי, לא לקלקל, חכי. רצית גם אדום. לא, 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 חכי רגע. אם אני שמה את זה, ואז... רגע. ואז אני הולכת לעשות מישמש עם זה. כי זה גם, אבל... יש בו הכל, תראי. אוקיי. תראי, זה יפה. תראי. יש בו הכל, אבל הוא רק סוג אחר. אולי אני צריכה גם לשים זהב אולי. כן, למה לא? בואי נוסיף לפה גם זהב. למה לא? כן?
מה? כן, חבל שהבנות לא יכולות לדבר עכשיו. בחיי? היינו צריכות לפתוח שידור חי, ענת, את יודעת? נכון. בחיי. היינו צריכות לפתוח שידור חי כשהיא מגיעה. נכון. ואז הן היו יכולות להציע, וואי, מה היה הולך פה. אם זה היה שידור חי, ענת... זה קצת מתרכזת. לא, ענת הייתה רואה, אני לא הייתי יכולה על זה. זהו, יד אחת גמורה. וואו. זהו, זה עוד בלי לבנות. אנחנו חוגגות יום נישואים, נכון איריס? לא שלי ושלך, שלך כמובן. ואין מה לעשות, אנחנו צריכות להשקיע פה. רגע, זה לא עשינו. רגע, רגע. איריס, יש עוד שלוש. הוא כחול. איריס, נגמרות לנו הציפורניים. נגמר הציפורניים. וואי, אי אפשר לעשות 15 אצבעות. זהו, ואני אקח לך את המת, אמרתי טורקיז. מאיפה לזה עוד נגיעה? הוורוד, את לא עשית את הוורוד. בטח שעשיתי, תסתכלי אצלך. לא, זה היה בהתחלה, מי רואה אותו? אה, אוקיי. אז אני אקח וורוד עכשיו. אולי נגיעה ככה. חלי, אולי נצרף לה את היד לתצוגה ואז יהיה לה עוד אצבעות. איריס, אם אני אלך אי פעם לאיזושהי תערוכה, יהיה לי זמן, איריס תהיה מודליסטית. קשה. איריס לא הולכת לעבודה. אני אישית אדבר עם הבוס שלה, שאין לו ברירה. הוא משחרר אותה לאלתר באותו יום. אבל לא עוד. יו, תקשיבי, ענתי, תראי איזה אבקה. יו, תראי איזה מהממת, איזה אולטרה. אבל את חייבת לשבור עם משהו. את הוורוד. כן, עם מה אנחנו שוברים? לא סגול. את כחול. זה. יאללה. את בטוחה שאת רוצה שניים, שלושה צבעים על הציפורן? כן, כן, כן. איריס, את חייבת לספר לי, מה בעלך? איך הוא מתייחס לציפורניים? מהמם, את לב. אמרתי לך, איך היה בביוטי סיטי? כן, אבל נגיד שהוא מסתכל וזה, הוא כאילו... נגיד, מישהי, סיפרתי לך גם שאז העירו לי על השיער, אז אומר לבחורה, אבל בואי תראי את הציפורניים. הוא משווק אותך בגילו... אין לו... בואי תראה כאילו גאה, בואי תראה את הציפורניים. את יודעת, זה מאוד נדיר הדבר הזה. לא, מבסוט. כי תדעי לך, בדרך כלל גברים לא כזה מפרגנים. לא, ממש, מה? אני אומרת לך, הוא אמר לה. בואי תראה איך הוא אמר את זה. זה יצחיק אותי, לא, פה אני חייבת משהו יותר כ... אני שמה. מה, לא מסתדר לי הפיסטוק הזה, בטי שלי יצבן אותי. מה פתאום, תראי ליד הירוק הזה. הירוק, אוקיי. את רואה, זה שובר אותו. אני חייבת עוד לשבור אותו. אוקיי, אבל תראי, זה יפה. זה אולי? כן, אפשר. אבל זה יפה ככה, איריס. לא, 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 לא. הפיסטוק מעצבן? שיהיה ככה יותר זה... יותר חיים. את לא רוצה להשאיר את זה ככה? תראי זה... טיפה, נגיע, נו, נגיע. זה? נגיע. בסדר. מה, אני בכך נגיע? ככה, ככה. אז חיסיתי אותו. לא, נו, אז היית שירה טיפה. אי אפשר זה. הנה. אבל רואים אותו מלמטה, נו. כן. לא, זה בסדר. הלאה. עכשיו נעשה אחד שחור. לא. עכשיו נעשה שחור אחד. נו. חזק. כן. עם כסף וזהב. יאללה. ואם נגיד הוורוד הזה באמצע, או צבע אחר. כי אני כבר לא זוכרת אם שמתי כבר יותר מדי, שלא יותר מדי ורוד. ורוד עשינו מספיק. אולי אדום? מה שכדאי לצייר פה אולי פרח עם זהב? לא, זה לא קשור. לא קשור? זה וזה אחר כך. אבל זהב וכסף זה חייב להיות דומיננטי. נגיד אני... אולי נכניס אדום. מה את אומרת? נגיד אני שמה פה כסף, אני משאירה קצת חורים. כן. ונכניס... זה לא שמתי. זהב? נו, מה אני אומרת? הנה. אפשר, זה נגיעה אולי של אדום קטן, שכזה. נגיעה של אדום קטן, שיק? בסדר. נגיעה קטנה של אדום בקטנה. כן. אוקיי. מישמש, איך קראת לזה? מישמש? משהו. וואו, משהו חבל על הזמן. עכשיו אני צריכה לאסוף את כל הנצנצים האלו ולבנות על זה את הציפורניים. אז רגע, כן, את יכולה לשים אותם למטה. ו...
את יש לך בעיה בכל דבר, לא רק עם השיער. לא, השיער שלך זה מאוד מפריע. שמענו עלייך. סליחה שאני עובדת, באמת. לא, אני פשוט יום אחד בידי מתפרעי לידי, ובאותו רגע כל שערה שתפריע לי אני גוזרת אותה. למה, מה את חושבת שאני נמצאת במרינס? מה את אומרת, איריס? ללא מילים. איך להסכם וואוויווה. לא, רק חבל על הזמן, אם אני אגיד את המילה הזאת, ייקח עוד שנה. לא, חלי, תגידי, תגידי את המילה. לא, לא נעים, עזבי. חלי, תגידי את הוואוויווה. אולי תתרכזי בציפורניים. זהו בנות, זה ציפורניים ליום הנישואין. לא תחשבו שאת חושבת שבועות זה יהיה שונה. זהו איריס, אני מאוד מקווה שאת מרוצה. ביי. לא לפחד, ללכת עם זה, בנות.